צדקה ידוע, בפרט כשנותנים לתלמיד חכם. הוא אומר שכתוב בשיחות הר"ן, מעלת הזוכה ליתן מעות לצדיקי אמת היא גדולה ויקרה מאוד. אם אתה זוכה לתת צדקה לצדיק אמת. כמובן שהמעות שנותנים לתלמיד חכם ובחינת תמחה אורייתא. זה כתוב בזוהר, אתם יודעים שהמלאך שהוא נלחם עם יעקב, איפה הוא פגע לו? ברגל. והזוהר אומר, וירא כי לא יכול לו. מה הכוונה? יעקב אבינו זה בחינת התורה. אז בתורה הוא לא יכול לגעת, אז במה הוא נגע? בתמחין דאורייתא. מי זה התמחין דאורייתא? הנצח והעוד, הרגליים, לכן הוא פגע לו שם. לכן היום רבנו אומר כמה קשה היום שיהיה מעות לאיש כשר. כי זה הפגיעה שלו. אבל באמת זה המעות שנותנים לתלמיד חכם. מגיע מהמקום של הנביאים. יפה, בדיוק. יפה, זה נצח ועוד. הוא כאילו נהיה משוגע. וואו, יפה מאוד. זה בדיוק הנצח והעוד. הוא אומר לך, המעות שנותנים לתלמיד חכם ובחינת תורה ממש, ואין עבירה יכול לכבות זה המעות שנותנים לתלמיד חכם, כי אין עבירה מכבת תורה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, וזה המעות ובחינת תורה ממש. וכאילו אתה לומד תורה. כשאתה נותן כסף לתלמיד חכם, אתה ממש כמו לומד תורה. זה סוד של יצחק וזבולון, לא? כן? וזה מעות ראשי תיבות ואין עבירה מכבת תורה. ועוד יש בעניין זה דברים הרבה, כי בעת שגילה זאת סיפר איזה מעשה בעניין זה, אך לא זכינו לכתוב כי אם דברים אלה. הנה, פה הוא מביא את המעשה, אתם שומעים? מובא בשיחות הר"ן, מעשה ששייך לתורה הזאת, סיפר מקודם מעשה. שני אנשים בני נעורים, גרו איזה שני בחורים בעיר אחת, והיה ביניהם אהבה והתקשרות גדול. פעם אחת, אחד מהם ראה בחברו, שנטע מדרך הישר קצת, ועשה איזה דבר שלא כהוגן. אמר מקרה. אחר כך ראה אותו, עשה דבר עוד יותר גרוע. אחר כך ראה אותו, עבר עבירה ממש. ומאז נתרחק ממנו והפריד עצמו מאיתו. אחר כך, ברבות הימים, כשירדו מעל שולחן חותנם שניהם, התחיל זה שעבר עבירה, לעלות מעלה עד שנעשה עשיר גדול. והשני נעשה עני גדול. והיה זה בדעתו, מתרעם תמיד על מידותיו של השם יתברך, כי אמר בליבו, הלא אני יודע בעצמי שזה עבר עבירה. ומדוע ייתנו לו גדולה כל כך? פעם אחת ראה במקום אחד שהיו עומדים כת אחת ומשמיעים קול ומקשקשים במעות הרבה, ונתקרב עליהם ואמרו לא, אל תיגע בזה המעות, כי זה שייך לישנה, היינו לחברו. אמר עכשיו הגיע העת לשאול. שאל אותם מדוע יגיע לו מעות זה הבן אדם הזה? הרי בעיניי ראיתי שהוא עבר עבירה, למה מגיע לו כסף? השיבו לו, מיום שירדתם שניכם מעל שולחן חותנכם, מאז חברך קבע עיתים לתורה, ויקבל על עצמו חוק ולא יעבור ללמוד בכל יום ויום כך וכך. אבל אתה אינך עוסק בתורה. על כן נותנים לחברך מעות אף על פי שעבר עבירה, כי עבירה מחבה מצווה, ואין עבירה מחבה תורה. ואין עבירה מחבה תורה, ראשי תיבות מעות. אז גם ללמוד תורה, לא רק מעות לצדק. זה מדבר על עוד דיבור שרבנו אומר, שבן אדם שלא משנה איפה הוא יהיה, מה יעשה, אם יש לו איזה חוק קבוע, כל יום שהוא ילמד, אז השם ימשוך אותו משם, לא משנה. וואו. מה היה הסוף של הסיפור? שההוא זכה שיש לו כסף, למה? כי הוא קבע לימוד. עבירה מחבה מצווה, אבל אין עבירה מחבה תורה. אז אפילו שהוא עשה עבירה, כיוון שהוא המשיך ללמוד תורה, אז כתוב שאין עבירה מחבה תורה, ראשי תיבות מעות. אבל תורה יכול גם להיות סמווה. אז התורה עצמו יכול להיות משהו לא טוב. הוא כנראה למד כמו שצריך. בגבעה בבוקר פשיטה, כל מי שישן בערב. היום? כן. ואתה לא היית שם? איזה מקום. תבח שמו לעם.
שב"כניק, בדיוק ידעת לא להיות שם, וזה... מעריך הרב שיינברגר. זה לא בשבילנו, אנחנו... נחמן, משתנים, תעיר. קוש. אבל אם פתחנו, אנחנו חייבים לקרוא. בגמרא אמר רבי יוחנן, כל המטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. מי שזוכה לשים כסף לתלמידי חכמים, שנאמר כי בצל החוכמה, בצל הכסף. ובבן יהוידע כתב, אתם יודעים מי זה הבן יהוידע, בן איש חי, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. יש לומר, מה חידוש יש בזה? כל מצווה זוכה בעבורה לגן עדן תחתון וגן עדן עליון. מה העניין דווקא מי שמטיל כסף לכיס של תלמידי חכמים זוכה ויושב? כל מצווה מעלה אותך לעולם הבא. נראה לי בסייעתא דשמיא ידוע שכל מצוות עשה תיקון שלהם בעשייה, והיא נקראת ישיבה של מטה, שאין עוד בעולמות העליונים עולם שפל ממנה. כאילו בעולמות העליונים, אתם יודעים, העולם הכי תחתון זה עשייה, עשייה, יצירה, בריאה. אז ישיבה של מטה זה בעשייה, ועסק התורה עושה תיקון ביצירה, שנקראת ישיבה של מעלה, בערך העשייה. והמטיל מלאי לכיס תלמיד חכם, אף על פי, לכאורה מה זה? צדקה וחסד, שהתיקון שלהם זה בעשייה. עם כל זה, כיוון שההנאה זוהי לתלמידי חכמים, שהם תיקון שלהם ביצירה, לכך הוא זוכה בעבור זאת לשם ישיבה של מעלה שהיא היצירה. טוב? מעריך הרבה. זכה. תראו, מביא את כל הפרשנים, מהרש"א, מהר"ל, וואי. קרן אורה, בן יהוידע, וואי. זה לא לגיל שלנו. אין כיף לקחת תורה אחת כך ולשבת כן. עליה דיון. כן, אנחנו פה לומדים. כן, הנה הוא גם מביא את המעשה של שני החברים האלה. תיקון למקרה לילה. אתם איתי? תורה ר"ה. רחמנא ליצלן. רחמנא ליצלן לומר 10 קפיטל תהילים באותו היום, שאירע לו חס ושלום. כי יש כוח באמירת תהילים, זה המקור של התיקון הכללי, התורה הזאת. להוציא טיפה מהקליפה שלקחה אותה, כי זאת היא הקליפה, אתם יודעים, למד י' למד י' ת', תהילים בגימטריה, תהילים זה 485, היא 480, עם החמש אותיות של שמה, שהיא, למה אתה מאחר, אני יכול לדעת? אלמוג, אנחנו התחלנו הרגע תורה ר"ה. האמת שרבנו אמר להגיד עכשיו בספירת העומר, בספירת העומר להגיד תהילים, זה 49 שערים, כן, 49 שערים. מעניין, אני זוכר את הרב היה אומר הרבה תהילים בתקופה הזאת, מעניין. בהתחלה הוא לא גילה להם הרי איזה 10 מזמורים בדיוק, ואז רבי נתן הציץ כזה, וראה את בלי רשות. אז אני קורא עוד פעם בשביל אלמוג. תיקון למקרה לילה. מה זה מקרה לילה? שאדם יצא לו טיפת זרע בלילה, מסכן, ר"ה. תיקון למקרה לילה, רחמנא ליצלן. לומר 10 קפיטל תהילים, כן, תיקון הכללי, תהילים. האמת שפה, לפי התורה הזאת בהתחלה, לפני שהוא גילה איזה, אז אפילו כל 10 מזמורים שתגיד זה טוב.
כאילו, נגיד 10 מזמורים בתהילים. לא משנה איזה תהילים. כן, באותו יום שאירע לו, חס ושלום. פה הוא גם כותב שיש עניין גדול לטבול במקווה. כי רבנו אמר בשיחות הר"ן שבתחילה הוא אמר, לפני שהוא אמר את התורה הזאת, הוא אמר תיקון הראשון הוא המקווה. אחרי זה הוא גילה את התיקון הכללי, וגם הוא אמר שצריכים להיזהר מאוד לטבול באותו היום שיהיה אדם בלתי טהור. ואפילו אם לא יוכל לטבול בבוקר, על כל פנים יטבול באותו יום אפילו לפנות ערב. כי צריך להיזהר מאוד לטבול באותו היום דווקא. העניין שעל התיקון הכלל הוא לא אומר את זה. מה? לא כאן. באותו היום שאירע לו חס ושלום, כי יש כוח באמירת תהילים להוציא הטיפה מהקליפה. אמרנו, הקליפה הזאת זה למד יוד למד יוד תף, שהיא לקחה אותה, את הטיפה הזאת. אתם יודעים, המזיקים, היצר הרע, במיוחד זאתי, היא לוקחת את הטיפות הקדושות האלה, ושמה עליהם גופים טמאים. כשבן אדם חוזר בתשובה, ובמיוחד בכוונות של קריאת שמע שעל המיטה, הוא חותך להם את כל הגופים הטמאים האלה, ולוקח את השבויים, את הנשמות האלה בחזרה. כל פעם שהוא אומר קריאת שמע שעל המיטה כמו שצריך. היא נחשב המלאך? כן? מלאך מזיק מאוד. כאילו הכי חזק? אפשר לומר, כי יש כוח באמירת תהילים להוציא הטיפה מהקליפה שלקחה אותך. כי תהילים בגימטריה פלונית. עם 5 אותיות של שמה, שהיא הממונה על זה כידוע. וצריך לכוון בשעת אמירת התהילים. זאת אומרת, זה לפני שאתה אומר תיקון הכללי, זה כוונה להגיד אותה. כאילו, הוא אומר שגם יש בתיקון הכללי, נכון, אתה אומר, קולי אל אלוהים ואצעקה, קולי אל אלוהים והאזין אליי. אז הוא אומר, אל אלוהים. בתיקון הכללי, על דעתם ועל כוונתם. יש שם כזה, על דעתם ועל כוונתם, יש שם כל זה. כן? שבזכות שכוח שני שמות הקדושים שהם אל אלוהים כזה הנה פה אומר את זה, וצריך לכוון בשעת אמירת תהילים שתהילים בגימטריה 485, שהוא מכוון כמספר 2 שמות, כל אלוקים במילואו כזה. אם אתה עושה כל מלא ואלוקים מלא, זה יוצא 485 כמספר תהילים. לא, כל מלא ואלוקים מלא. אתה יודע, אלוקים מלא ביהודין, למדנו את זה כבר, זה 300. וכל מלא זה 185. ויחד זה 485 כמניין תהילים. שעל ידי 2 שמות אלו יוצאה הטיפה מהקליפה, כי הטיפה היא בחינת חסד וגבורה כידוע. בטיפה יש חסדים וגבורות, כי יש בה כוח אש ומים, חמימות ולחות שהם בחינת חסד וגבורה, ועל ידי 2 שמות כל אלוקים שהם בחינת חסד וגבורה כידוע. אתם יודעים, למדנו את זה בשערי אורה, שם אל זה בחסד, ושם אלוקים זה בגבורה, שהם גימטריה תהילים, על ידי זה מוציאים הטיפה משם, וזה צריך לכוון בשעת אמירת התהילים. על כן, צריך לומר 10 קפיטל, כי יש 10 מיני זמרה, שהם בחינת 10 לשונות שנאמר בהם ספר תהילים, כמובן. למה כמו זמרה זה מדבר? מה? למה כמו לספר מזמרה? זה גם מזמר וגם מזמר, גם לשון זמר וגם לשון... הוא אומר, מי הם 10? אין לך להגיד עד הגיד, תריד. מה זה 10 מיני זמרה? אשרי ברכה משכיל, שיר יצורח, נפילה, הודעה, מזמור, הללויה. יפה, הנה הוא אומר פה, אשרי למנצח, משכיל, הללויה וכולי, עיין בפירוש רש"י. אומר רש"י בהתחלת תהילים, אומר 10 לשונות של זמר נאמר ספר תהילים. ניצוח, ניגון, מזמור, שיר, הלל, תפילה, ברכה, הודעה, אשרי, הללויה. ויש כוח בכל לשון ולשון של 10 לשונות הנ"ל לבטל כוח הקליפה.
הנ"ל, כי כל אחד מאלו הלשונות הם הפך הקליפה הנ"ל. מה הכוונה? עכשיו הוא מסביר. תראו, אשרה זה לשון ראייה והסתכלות. כאילו אשורנו ולא קרוב. הפך הקליפה שעיקר כוחה מקלקול הראות. מאיפה באה כל הקליפה הזאת? מפגם העיניים בעיקר. הכל בא מהקלקול של הראות. אז כנגד פגם העיניים אתה אומר אשרה. אשרה שזה הראייה הטובה. מבחינת ותכהנה עיניו מראות, מבחינת יהי מאורות חסר. ודרשו רבותינו ז"ל דפלונית. נמצא שעיקר כוחה מקלקול הראייה, ואשרה שהוא לשון ראייה, הוא הפך ממנה, הוא מתקן, וכן משכיל. משכיל מה זה, הקליפה היא בחינת משקל, מלשון שקול, כאילו הורים שקולים חס ושלום, ומשכיל הוא הפך מזה. ועניין זה אין במקום אחר, כי עיקר כוחה להחטיא את האדם במקרה חס ושלום. איפה יש לה כוח? הוא על ידי לשון תרגום, שהוא בחינת משכיל על ידי תורגמן. שהוא מעורב טוב ורע, לפעמים משקל ולפעמים משכיל. לא הבנו כל כך. אתה אומר בתהילים משכיל. המשכיל הזה זה מתקן את המשקל. מה זה משקל? משקל מלשון שכול, מלשון מוות. אז זה מתקן למשך. כאילו, יש קליפה של מוות? זאת אומרת, יש כאילו משכיל על ידי תורגמן, שזה התרגום. זה התרגום ידוע, זה הקליפת נוגה. הוא מעורב טוב ורע, לפעמים משקל ולפעמים משכיל. זה אותו כאילו רק ימיון. כן. עושה את מה לפעמים משכיל. לפעמים הוא חכם. כן, משכיל זה שכל כאילו. אז מה, כאילו, את השכל זה מתקן את השחור? אתה משקל, כן, משהו. וכן הללויה, הפך הקליפה ששמה ככה, על שם שהיא מיילדת ביללה תמיד, והלל זה הפך יללה, כי אותיות הללי הם הפך יללה, והשאר לא פרש. גם הטיפה באה מהדעת, שהוא בחינת חסד וגבורה כידוע, כמו שלמדנו היום. מוח הדעת יש בו חסדים וגבורות, כי גם הטיפה בחינת חסד וגבורה, וידוע שהדעת, בדיוק מה שלמדנו היום, שזה הדעת הוא בחינת 5 חסדים ו5 גבורות. על כן צריך לומר 10 קפיטל. וזה בחינת לדוד משכיל אשרי נשוי פשע, ראשי תיבות נאף. אשרי נשוי פשע זה ראשי תיבות נאף, שהוא נכנע על ידי בחינת לדוד משכיל, דהיינו תהילים. אחר כך גילה רבנו זיכרונו לברכה 10 קפיטל תהילים בפרטות, שצריך לאומרם באותו היום, בפרטיות, שצריך לאומרם באותו היום שיקרה לו חס ושלום יקרה בדבר אלוהים. מכתם לדוד ט"ז, לדוד משכיל ל"ב, אשרי משכיל אלדל מ"א, כי אל תהרוג מ"ב, למנצח אל תשחית נ"ט, למנצח על עדותו ע"ז, תפילה למשה צדיק, הודו להשם קראו בשמו ק"ה, על נערות בבל קל"ז, הללויה הללויה בקדשו ק"נ, ואמר שאלו 10 קפיטל תהילים הם תיקון גדול מאוד מאוד למקרה חס ושלום. מי שזוכה לאומרם באותו היום, אין צריך לפחוד עוד כלל מפגם הנורא של המקרה חס ושלום, כי בוודאי ניתקן על ידי זה. וגם על ידי מקווה. כן. זה העיקר, בטח. זה סיגר, בבקשה. חייב. אז עכשיו ההפסקה? עכשיו ההפסקה. גם בגלל שזה נחשב שגגה, אז לא צריך בוא, בסדר. אמרתי להם אתמול, אלעד, לא באת בשיעור בערב אתמול. אתמול אמרתי להם חידוש יפה שאמרה הרבנית, ממש אהבתי, הם מחאו כפיים על החידוש. אמרה, אין ייאוש בעולם כלל. למה רבנו אמר כלל? יש ייאוש בעולם פרט.
אין ייאוש בעולם כלל, מה הכוונה? אם אתה מסתכל על כלל הסיפור, אין ייאוש. כשאתה תקוע באיזה פרט, יש ייאוש. יפה, נכון? שמעת את החידוש של הרבנית, אתמול הם מחאו כפיים שאמרתי להם את זה בשיעור. אין ייאוש בעולם כלל. מה זה כלל? כשאתה מסתכל על כלל הסיפור, אין ייאוש. יש ייאוש בעולם פרט. אם אתה תקוע בפרט אתה מתייאש, אבל אם אתה מסתכל על כלל הסיפור, אבל הוא התכוון? כאילו רבי נחמן התכוון? רבי נחמן התכוון את זה? מה אתה אומר? לא יודע, אין ייאוש כלל, זה בדרך כלל, כאילו אין ייאוש. לא יודע. תודה רבה. אתה רוצה לקלקל את החידוש של הרבנית. בסדר, אני אגיד לה. לא יודע, היום יש משהו בערב? לא, אבל אולי אחרי שצדיק אומר משהו, אז יכול כאילו לקחת את זה ב... רק יום רביעי אתם לומדים בערב? נכון רב? רק יום רביעי אתם לומדים בערב? כן, רביעי זה השיעור הכללי בערב. אם יש לך יוטיוב, אתה יכול לראות אותו שם. כן. רב, יכול להיות, כאילו, אם יש צדיק שאומר משהו... עוד לא העלו אותו, אבל מעלים אותו איזה יום-יומיים אחרי. אז יכול להיות שאנחנו יכול לעשות את הדרשות על זה, כאילו, אפילו שהוא... עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו. הייתי כשה עובד בקש עבדיך. כי יש חילוק גדול, אתם יודעים, הייתי כשה עובד בקש עבדיך, כי מצוותיך לא שכחתי. זה המשך הפסוק. כי יש חילוק גדול בעבירה שעושה האדם חס ושלום. יש הבדל עצום בין אדם שעושה עבירה ומיד מתעורר, בין אדם שתראה אם יש עוד ליקוטי מוהר"ן בשביל מאיר פה. תביא לי את השיינפלד הזה גם בשבילי את החוברת. זה תורה רש ו'. כי יש חילוק גדול בעבירה שעושה האדם חס ושלום, בין אם נתעורר תכף ומיד ושב בתשובה, אז אפשר לו בקל לחזור למקומו. הוא אומר פה למטה דבר מעניין בהגאות אצלי. כן, אתם שומעים? הוא אומר, לא ידוע מתי נאמרה תורה זו, ובחיי מוהר"ן מובא, מאמר הייתי כשה עובד, שמעתי מהרב רבי נתן, שבשעה שרבנו גילה לו את התורה הזאת, אז הוא אמר לו, שזה המאמר הוא עכשיו בעיתים הללו ההתבודדות שלו. אומר לו, מה? הוא אומר, זה ההתבודדות שלי, להגיד כל הזמן לשם, מה? הייתי כשה עובד, בקש עבדיך. זה ההתבודדות שלי. מה זה? ככה רבנו? כן, הייתי כשה עובד, בקש עבדיך. זה ההתבודדות שלי עכשיו. הוא מתכוון על הפסוק או על כל התורה? נראה לי אולי כל התורה, אבל... זמן וחשק וסבלנות לגמור את המטבח. קח איתך את יהודה לב, אני תראה אותו גם. הוא הבטיח שהוא יעזור לי קצת. מה צריך לעשות? מקרר, קרר עשינו. עוד פעם. המקרר הפנימי גם שם, הוא ריק. גם זה, מה שהסתכל, לפי העניין. זה ככה חתמה. יכול להיות שזה באמת זה, אתה שומע? אומר, ואתה מעיין, שומע יהודה, עמוד והתבונן והתפלא מאוד, על גודל תמימות צדקתו של רבנו. הרבנו אומר, עם כל הגדולה שלו, מה היה אומר בהתבודדות? הייתי כשה עובד, בקש עבדיך. אתה יודע מה הפירוש, הפשט שרבנו אומר בתורה הזאת, שמה? שהסק, כשהוא מתרחק מהעדר, אז הוא כבר שוכח את הקול של הרועה. ושהוא עוד קרוב, אם הרועה צועק לו, הוא זוכר, הוא חוזר. אז הוא אומר, לא, שהוא אומר שהכוונה היא שבן אדם חוזר, עושה שטויות, שמהר הוא מבקש מהשם, מהר, תקרא לי מהר. תקרא לי מהר, שאני לא יאבד ואז אני לא אזהה את הקול שלך כבר. שבן אדם עושה שטויות, אז מהר מהר שהשם יקרא לו, בקש עבדיך. אומר, ואם ידעת ושמעת קצת מגודל נפלאות הגיעתו וטרחתו בעבודת השם, מימי נעוריו, וגודל נפלאות השגתו הקדושה והנוראה והנפלאה מאוד כידוע, וכמובן קצת לכל המעיין בספריו הקדושים, שאשר זכו העולם ליהנות מהם, לבד משאר חיבוריו שלא זכו העולם ליהנות מהם, והם רזין ורזין דרזין שלו, אפס קצהו, ועל כל זאת נכנס בעבודת השם בתמימות אמיתי כל כך, עד שהתבודד לפני השם התברך, הייתי כשה עובד.
אך באמת, הלא הפסוק הזה עצמו, אמרו דוד המלך, בסוף המאמר של תמני הפה. אתם יודעים, איפה נמצא הפסוק הזה? איפה? בסוף ק"י"ט. בסוף ק"י"ט הרי זה נכון לפי כל אות, זה 8 פסוקים לפי כל אות. בסוף זה האחרון נראה לי. בסוף זה בתף גם, טעיתי כסה עובד, שיש בו סודות נוראים ונפלאים, וכן בכל מזמורי התהילים, כולם מלאים סודות. ומי לא ידע ויאמין גודל מעלת דוד המלך, ואף על פי כן אמר על עצמו, דוד המלך, מה אמר על עצמו? טעיתי כסה עובד, כי לגדולתו יתברך אין חקר. שומע? אומר רבנו, כמו שאתם רואים אותי, איך הבאתי לכם תנ"ך? תגיד איזה מילה, הבאתי תנ"ך קטן למעלה. הבוקר הבאתי את זה, ב5 בבוקר. תנ"ך ומשנה ברורה גם הבאתי. כן, כן, כן. מה? אחרון? וואלה, באמת, הרב, כי יש כאן בעיה עם התנ"ך. כן, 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 לכן הבאתי את זה. אמרתי, לפעמים אני רוצה משהו מהתנ"ך, ישר יהיה לנו פה. תכף גם את זה יערבבו. שומע? כמו שאתם רואים אותי, רצוני לומר שבוודאי אתם מחזיקים, קודם כל הכבוד ששמת לב. היית, קלטת את זה. אולי מישהו יכול גם לשים את האותיות בתוך על המעדפים, כאילו שזה גמרא, זה תנ"ך. בלי נדר, אחרי שנסדר. אתה רוצה כיתה ב', אנחנו עוד לא כיתה א'. הוא אומר, שומע? בוודאי אתם מחזיקים אותי לצדיק גמור, אף על פי כן, אם הייתי עובר חס ושלום עבירה גדולה ביותר, אומר רבנו, אף על פי כן לא הייתה עבירה משלכת אותי כלל. רק הייתי אחר העבירה איש כשר, כמו קודם, רק אחר כך הייתי עושה תשובה. הוא מבואר שקודם לכן היה ממשיך בעבודתו הרגילה, ורק אחר כך עושה תשובה. ואין זה סתירה למה שכתוב כאן, כי כדי שלא יתייאש מעצמו, מחמת גודל החטא שעשה, שפעמים כשעושה תשובה מיד, כשעדיין החטא חזק בזיכרונו, היצר הרע מנצל זאת לייאש אותו. ולכן צריך קודם להתחזק ולהמשיך בעבודת השם במקום שהיה. וזה בעצמו מה שמבואר כאן, שלא מתרחק בדרכים הטועות. טעיתי כסה עובד, ממשיך הלאה, חוזר ישר בשניות. אז אני חוזר לתורה, תראו. כי יש חילוק גדול בעבירה שעושה אדם חס ושלום, בין אם נתעורר תכף ומיד ושב בתשובה, אזי אפשר לו בקל לחזור למקומו. תראה, אנשים צעירים, יותר קל להם לחזור בתשובה. תראה, בין האנשים מבוגרים מאוד קשה להם כבר לחזור בתשובה. תראה לי, אתה מכיר אנשים שחזרו בתשובה בגיל מאוחר? מעט מאוד. וגם אם חזרו, כן, אורי זוהר נדיר. גם אבא שלי עליו השלום. נדיר, אני זוכר שפה במקום הזה, איפה שאני יושב, פה היה יושב הרב, שהכרתי אותו, הייתי כולי הפוך וזה, כל פעם שהייתי נכנס, היה אומר לי, תשמח, הגעת אליי צעיר. ככה הוא היה אומר לי, תשמח, הגעת אליי צעיר, והוא היה אומר לי כל הזמן את הפסוק, זכור את בוראיך בימי בחורותיך. כל הזמן הוא אומר לי, זה תשמח, תשמח, הגעת לפה צעיר. למה? אדם שהוא צעיר הוא יכול להשתנות. בסדר, אני אומר, זה נדירים, זה מקרים נדירים, תבדוק מסביבך, רוב הבעלי תשובה, זה בגיל צעיר שהתעוררו, אחרת, למה? אתה יודע, בן אדם. מה זה צעיר כאילו? נגיד עד 30, בוא ניקח בקלות. תשמע, תבוא לבן אדם בין 40-50 עכשיו, תתחיל לדבר איתו, לחזור בתשובה. קשה לו מאוד, למה? מה הוא רוצה? מה עכשיו הוא יגיד לך שכל מה שהוא עבר וכל הסברות שלו שטויות? קשה. כן, מה, אני עשיתי טעות 50 שנה? מילא בחור צעיר שהוא מחפש פה, מחפש שם, נוסע להודו, נוסע לזה, מחפש את עצמו. אז הוא יכול גם לחזור בתשובה. אבל זה כבר שתקע את עצמו באיזה שטות, לך תוציא אותו מזה. זה לא רק בתשובה, זה בכל החיים. כן, לך תשנה לו עכשיו מקצוע, לך תשנה לו עכשיו אישה. גם של המוח עצמו, יש עניין של גמישות המוח, שזה יותר צעיר, יכול לשנות דברים, מסלולים בתוך התאים. יש פה רופא. המוח עצמו אתה אומר, מה, המוח עצמו, מה, הוא מתקשה באיזשהו שלב? מתכווץ. כן, אחרי, שמעתי שגם זה יותר אסור לעשן עד גיל מסוים, בגלל שזה יעשה יותר, זה מקלקל את המוח יותר, בגלל שזה מתפתח.
מה, סמים כאילו? כן, אם מישהו סמים בגיל יותר צעיר, זה יותר נורא ממישהו שעושה את זה אחרי גיל יותר. כי זה השלב של התפתחות המוח. אתה אומר, אם הוא מבוגר, כבר שום דבר לא יזיק, יאללה. יפה. כי עדיין לא נתרחק הרבה מדרך הטוב, כי כשעושה עבירה חס ושלום, אזי הולך ונוטה מהדרך הישר אל דרך אחר מקולקל. ושם יוצאים מאותו הדרך כמה וכמה נתיבות ודרכים טועים ומקולקלים מאוד. שכשמתחילים ללך חס ושלום באותו הדרך הרע, אזי טועים ונבוכים באלו הדרכים. כמו שכתוב, עבירה גוררת עבירה. בן אדם נקרא, יוצא קצת, פתאום הוא לא יודע איפה הוא מוצא את עצמו בכלל. מתחיל עם צינגלה קטנה ונהיה עוד ונהיה זה, ובוא תנסה את זה, ובוא... עד שקשה לשוב ולצאת משם. אבל השם יתברך. אבל השם יתברך. קודם כל הוא קורא לבן אדם. הקדוש ברוך הוא דרכו לקרות את האדם תכף כשרואה שהוא טועה מדרך השכל. הקדוש ברוך הוא רואה בן אדם מתחיל להתבלבל, הוא קורא לו. רק השאלה מה? אם הוא שומע. אם הוא שומע. וגם אם הוא שומע, השאלה מה זה עושה לו. תמיד אני אומר לכם שכתוב בתורה וישמע יתרו, נכון? מה, כל העולם לא שמע? בדיוק, אז מה הזוהר אומר? יתרו שמע והתבר. מה זה התבר? נשבר. הוא שמע, אבל הוא גם נשבר. כמה היה יתרו שחזר בתשובה? לא יודע, נראה לי. הוא ידע כבר כל העבודות, הוא כבר ידע את כל העבודות זרות של העולם, אתה יודע. התגייר, עוד יותר קשה. למרות שנכון, יכול להיות שלהתגייר, כן. אבל יש מחלוקת. יכול להיות שלהתגייר יותר קל, כי אתה... כי אתה מכיר, הבנת זה דרך האמת. לא, גם ברגע שאתה מתגייר, כל מה שזה כלום. אין לך משפחה, אתה נולדת מחדש, גר שנולד כנולד דמה. ועל תשובה הוא כאילו צריך להביא איתו את כל מה שהוא מעניין. ולעשות על זה תיקון. כן. אבל הקדוש ברוך הוא איך שרואה, תראה, זה דבר חיזוק עצום. זאת אומרת, כל פעם שאתה הולך עושה שטויות, באותו רגע השם קורא לך. הוא אומר שישוב לאחוריו, הוא אומר לך, הלו, תתעורר. הוא אומר פה, כתוב במשנה, אמר רבי יהושע בן לוי, כל יום ויום, בת קול יוצאת מאחוריו, ומכרזת ואומרת, אוי להם לבריות, מעלבונה של תורה. אז הבעל שם טוב אמר, הוא אומר, שמעתי, אם הכרוז נשמע, למה אף אחד לא שומע? ולמה אנחנו לא שומעים את הכרוז הזה? ואם אי אפשר לשמוע, אז בשביל מה הכרוז? זה כמו הנס של אוהל מועד, שהיה מגיע עד לפתח ונעצר הכל. או, יפה, אז לא... מישהו במדרגה יכול לשמוע. או, אז כי למעלה הוא עולם המחשבות, הוא אמר. אין אומר ואין דברים. הכרוז, מה זה הכרוז הזה? זה המחשבות של הלב, אתה מבין, ההרהורים לטוב. אין רשע שאין לו הרהורי תשובה. איך רבנו אמר, רשעים מלאים חרטות. אין כזה דבר, בן אדם שהוא עושה שטויות, תוך כדי כבר, יש לו איזה מחשבה, מה אני עושה? למה לי? אין, אצל עם ישראל, אתם יודעים, אין עבירה מושלמת. שיבוא עם ישראל לשמיים ויראה את כל המקטרגים שנבראו מהעבירות שלו, הוא יראה זה חסר לו רגל, זה חסר לו יד, זה צולע. למה? כי יהודי, גם כשהוא עושה עבירה, אף פעם היא לא בשלמות. יש לו איזה איסורי מצפון, יש לו איזה זה, יש לו... זה, למה? כי הקדוש ברוך הוא קורא לו. איך רבנו התחיל את ליקוטי מוהר"ן? איש הישראל צריך להסתכל בשכל של כל דבר. שכדי להתקרב להשם על ידי אותו הדבר, אם הוא יתבונן, יראה, השם קורא לי עכשיו. למה אני לא מצליח ליהנות מהעבירה הזאת בשלמות? למה אחרי שעשיתי את הפגם הזה בא לי למות? למה? מה קרה? מה יש? פגמתי בברית, צריך ליהנות, לשמוח, לא? ישנתי, קוראים להם היום כל הקטמינים, מנמינים, איך קוראים לזה? כל השמות האלה. כל מה, אני אמור להרגיש שזה, אז מרגיש זה, פתאום אחרי זה מרגיש על הפנים. מה קרה? השם קורא לי, תתעורר, תעזוב אותך מהזבל הזה. הלאה. ולכל אחד קורא לפי בחינתו. יש שקוראו ברמיזה, יש בקריאה ממש, ויש שבועט בו ומכה. מעניין, יש אחד, השם רק רומז לו, זה מספיק. מספיק, רמז קטן, הוא חוזר.
יש אחד, הוא קורא לו, לא יודע בדיוק מה זה קורא לו, מכניס לו איזה מחשבות קצת יותר חזקות, תחזור. ויש אחד מביא לו בעיטה, בועט בו ומכהו רבנו. כסח אותו קצת. אתה רואה, בן אדם פתאום הוא חוטף איזה, זה, נתקע לו האוטו, נתקע לו הזה, נתקע לו פה, מאבד כסף פה, דוח של השוטר, אשתו צועקת עליו, זה צועק עליו. זה כל זה, השם בועט בו. אבל זה אתה יודע גם משהו טוב, יפה? לא? בטח. כן. בטח, כי חיבוק וסתירה זה מגיע מאותו מקום. זה סימן טוב, כי אני חושב שהקריאות האלה שהשם יתברך עושה נותן לבן אדם או ברמיזה או בקריאה או חד וחלילה שרות, זה לא בגלל שזה עוזר לבן אדם, יש בן אדם שעוזר לו רמיזה או יש בן אדם שעוזר לו מכות. לפי מדרגתו. יש בן אדם עכשיו שהוא יותר מדי רשע, כבר לא בטוח שמגיע לו כל כך שהשם יתברך יקרא לו. יכול להיות השם יתברך אומר יאללה, כאילו לך. אז מה מגיע לו מכות? או שמגיע לו מכות או שלהפך, השם יתברך אומר לא מגיע לו בכלל לחזור עכשיו. אבל פה הוא אומר שכאילו, הוא אומר, אין כזה מציאות שהשם לא קורא לו, אומר... נכון, אז רק רמיזה קטנה שקשה לשים לב אליה. אתה אומר ככה. או הפוך. אתה אומר הפוך, כאילו, אתה אומר הפוך מה שאני אמרתי בעצם. יש אחד של... כאילו, אתה אומר, אחד שמגיע לו טוב, אז נותנים לו בעיטות. דווקא זה שהוא הכי קרוב, הוא ישר אוכל איזה ככה. יש רשעים שנותנים להם מתנות בעולם, שכאילו לא יקבלו בעולם הבא, שלא יחזרו בתשובה. יפה. שילכו עד הסוף. גם מישהו שיותר קרוב להשם, הוא כל הזמן מקשיב להשם, אז כאילו זה נחשב איזשהו בעיטה. אם מישהו לא מודע למה שהשם עושה, אז אפילו אם יש איזשהו בעיטה, אז כאילו לא יודע מאיפה זה הגיע. הנה, תשמע, הוא מצטט פה את הזוהר, אתם שומעים? זוהר פרשת משפטים, תחת זה, בוא תראה, אורחא דאורייתא ככו. הוא אומר, דרך התורה זה כך, מה? קדשריה, אני אקרא לכם את התרגום ישר. בראשונה, כשמתחילה להתגלות אל האדם, רומזת לו ברמז. הוא אומר, זה כמו שלבים כאלה. שלב ראשון רמז, אם יודע טוב, אם לא יודע, שולחת אליו וקוראת לו פתי. והתורה אומרת לאותו ששלחה אליו, אמרו לאותו הפתי שיקרב לכאן ואדבר עמו. זה שכתוב מפתי אסור הנה חסר לב. קרב אליה ומתחילה לדבר עמו מאחר הפרוכת שפורסת לו דברים לפי דרכו עד שיתבונן לאט לאט. אבל אצל בזוהר לא כתוב בועט בו. זה רק רבנו הוסיף את הבועט בו ומכהו. וזהו הקריאה שלו, כי אורייתא מכרזת כמיו עד מתי פתאים תאהבו פתי. והתורה, מי זה התורה? השם יתברך בעצמו. איך כתוב? רחמנה, זה התורה. והתורה זה גם עם ישראל. נכון, שהוא קורא אותם ומבקשם שיחזרו אליו. ועל כן, כשעדיין לא נטע הרבה מדרך הישר, אז אפשר לו בקל לשוב. מחמת שהוא מכיר עדיין את הכל ורגיל בו. כי זה סמוך היה אצל השם יתברך. והיה שומע קולו, קול התורה. ועדיין לא שכח את הכל, ועדיין לא טעה הרבה באלו הדרכים האחרים הטועים והנבוכים, ועל כן בקל אפשר לו לשוב. והוא כמשל הרואה, שכאשר שא אחד טועה מהדרך, אזי תכף הוא קורא אותו. וכשהשא עדיין לא טעה הרבה מהדרך, אזי הוא מכיר הכל והולך אחריו תכף. אולי יצא לנו יפה השגחה ללמוד על השא, כי תכף אנחנו צריכים את השא של קורבן הפסח. זה מישהו פעם אמר, שא ראשי תיבות, שבת הגדול. וואלה. כן, הרי מה קרה בשבת הגדול? קריאת ים סוף. לא, שבת הגדול, מה היה בשבת הגדול? למה קוראים לשבת הגדול? הם לא שחטו עדיין את השא, הם לקחו את השא, קשרו אותו למיטה, באו המצרים, אמרו, מה זה? אבל להם, זה לא רק עכשיו קשרנו, עוד רגע אנחנו נשחוט אותו. והמצרים התעצבנו, והשם עשה להם מכות קשות, באו חיות, באו זה, לא יכלו לגעת ביהודים. אז זה שא, אולי זה רומז פה. אזי תכף הוא קורא אותו, כשהשא עדיין לא טעה הרבה מהדרך, אזי הוא מכיר הכל והולך אחריו תכף. אבל שכבר נטע הרבה מהדרך, אזי כבר שכח את הכל ואינו מכיר בו, וגם הרואה מייאש עוד מלבקשו. מחמת שזה זמן רב שהלך וטעה מאיתו, כן, עכשיו הבן אדם, הנמשל זה, כשכבר האריך זמן חס ושלום ברשעו, ונטע וטעה, הרבה מהדרך הישר, לאלו הדרכים המקולקלים והטועים והנבוכים והמבולבלים, תראו כמה מילים רבנו, מקולקלים, טועים,
נבוכים ומבולבלים. הלשון הזאת של רבנו, תשימו לב, זה לשון שמתאימה לדור של היום. תבין, רבנו דיבר 300 שנה, תסתכל, כל בעלי המוסר, אף אחד לא דיבר בלשון כזאת של בלבולים, של, כמו שאמרתי לכם, נקודות טובות, של מקומות מטונפים, לשונות שמתאימים לדור של היום ממש. רבנו כל חייו הוא פעל על זה, על כל דבר. כל התורה שלו זה היה להיום. אזי קשה לו לשוב. רבנו לא המשיך אבל את הנמשל, הוא לא עשה עד הסוף כאילו בהקבלה שלו על המשל. במשל רבנו אומר גם שזה מפחיד להגיד את זה, אני לא יודע אם זה נכון גם. במשל רבנו אומר שהרועה פתאום יכול להיות מייאש מלבקש אחר עשה. כן, וואו. בנמשל רבנו לא אומר את זה. הרועה אבל זה הצדיק. הוא אמר קודם שכל פעם שאדם טועה, דרכו של השם לקרוא לו, הוא לא אמר, יפה. יפה מה שאתה אומר. זה מה שאמרת, כתוב, הרואה הזקנים שכל התרשו בדעותם של המידע, מקשה להשיבם מתי נקודת האמת. הוא אומר, גם הרועה מייאש עוד מלבקשו. לא, מה זה, ליקוטי הלכות? מקורות עיונים, פה למטה בדיוק. מה זה, של הרב שיינברגר? הזקנים לא, שלך, אבל כבר שהתרשו בדעותם של המידע, מקשה להשיבם מתי נקודת האמת. איפה אתה קורא? זה גם עניין, שכל אחד והתיקון כמו זה? בגיל מבוגר, כן. איזה מספר? 743, למטה, מקורות ועיונים, קצת שמאל. למעלה. יפה. עיין חיה מוהר"ן, דרכו היה שלא היה משתדל לקרב זקנים, רק בני הנעורים. כמובן באלף בית, שהנערים בקל להשיב אותם להשם יתברך מן הזקנים. וכן סיפר לי רבי נתן, לא, סיפר זקן אחד לרבי נתן, זקן סיפר על עצמו, שפעם אחת כשהיה אצלו אל חג השבועות, אז אמר לרבנו, הזקן הזה אומר לרבנו, רבנו, קרבו אותי אליכם. שיב לו רבנו, איני יכול לקרב זקנים. אחר כך צחק רבנו קצת, ואמר לו, תאמרו שכך הוא האמת שאיני יכול. בוודאי אני יכול לקרב גם זקנים, אבל אף על פי כן לא נתקרב זה הזקן היטב לרבנו כמו בני הנעורים. וכאן מבואר בתורה, תהייתי כשה עובד. החילוק בין עול ימים. וכאן שמענו וראינו כמה פעמים שקשה לקרב הזקנים. וואי וואי וואי. אני ממשיך. ודע שאלו הדרכים המקולקלים והטועים כשאדם טועה בהם חס ושלום הרבה מאוד. אפשר לפעמים שיטעה מאוד וילך באלו הדרכים ואז דייקה מרוב תאותו בהם, שימו לב, יתהפך וישוב עד שיהיה סמוך למקומו הראשון ולא יהיה רק הרחק מעט בינו לבין מקומו הראשון ובקל על ידי ניסיון קל, כאילו שהקדוש ברוך הוא יעמיד אותו באיזה ניסיון קטן, ישוב עוד למקומו, אבל כשהשם יתברך קוראו ומזמין לו הניסיון, אינו מכיר בכל ואינו חושש לשוב למקומו. רבנו אומר את זה עכשיו בתורה ממש, את העניין מהחילוק בין צעיר לזקן. כן. אבל מה הוא מתכוון פה? תראה, הוא מביא פה, זה ממש מתאים לנו ליציאת מצרים, הוא מביא פה שרבי נתן אמר, משה רבנו כיוון את השעה והמתין עד שהגיעו לתכלית הירידה. הוא אומר, מה הוא אמר לך פה? לפעמים בן אדם יורד, הוא הגיע למקום הכי נמוך בעולם, שם הוא פתאום נמצא הכי קרוב למקום שהוא התחיל לרדת ממנו. אתם מכירים, זה מזכיר לי את המעשה, יש את המעשה של רבנו על הצדיק שנפל לעצבות. ואז הוא עף בעולמות, ונחת, והוא ראה שהוא חוט השערה מהמקום הראשון. זה אותו רעיון נדמה לי. אז הוא אומר פה, ואזי דייקה, דווקא שהוא הגיע לתכלית הירידה. מה זה תכלית הירידה? אין יותר נמוך מזה. אני תמיד מספר על עצמי, באמת, אני אומר לכם, אני כשחזרתי בתשובה פה אצל רבי ציון, הגעתי כבר למאיסה גמורה כבר, בכל הגועל נפש של העולם, ממש. תכלית הירידה כבר, אתה כבר לא, איך זה גועל נפש כבר. בשנייה אחת בא רבי ציון, אמר לי בוא לחזור בתשובה, הלכתי אחריו כמו כאילו עשה שהולך אחרי הרועה, זהו, כבר לא עניין אותי שום דבר. לפעמים בן אדם הוא מגיע, מה זה תכלית הירידה? די כבר, מה עוד יש לי? אין פה טעם בכלום כבר, גועל נפש. ואז דייקה היה מגלה ההסתרה ונמשך דעת ואור גדול וגאלה אז דייקה.
וזה, תראו איזה יופי, למדנו נכון בכוונות, וזה בחינת רדו שמה. אמרנו רדו 210, רדו דייקה, תראו איזה יופי, שרמז להם שיהיו בגלות כמספר רדו. היינו, שיגיעו לבחינת רדו, לתכלית הירידה, אז דייקה יהיו נגלים. אמרנו רדו זה 210, הגעתם לרדו, הגעתם לתכלית הירידה. יאללה. עכשיו נגלים, וזה בחינת מה שכתב רבנו על פסוק תהיתי כשה עובד. כשאדם נבוך וטועה מאוד מאוד בדרכים ומקולקלים חס ושלום, לפעמים הוא טועה כל כך, עד שמקורב מאוד אל הקדושה. זה פלא פלאים, אתה מבין? דווקא אלה שנראים לך הכי בסתרה אחרה, הכי למטה, הם הכי קרובים. זה סוד של מאחורי. ועל ידי ניסיון קל, יכול לחזור אליו יתברך. אבל מה? אומר מחמת שנתרחק מאוד ממנו, אינו שומע את כל הכרוז. אבל כשיש חכם גדול, אז אני ממש מתרגש לקרוא את זה, אתם יודעים למה? אני הגעתי לכאן, לגור פה. מה זה לכם? השם הביא אותי לגור בסמטה הכי קרובה לישיבה. אין מקום, דירה הכי קרובה לישיבה, השם הביא אותי לפה. חילוני, לא יודע מה החיים שלי, לא יודע פסוק. השם הביא אותי לפה. גרתי פה 2, לא ידעתי שיש פה ישיבה. ידעתי איזה בית כנסת, הייתי שומע איזה קול, פה! לא ראיתי את הרב כמעט, לא כלום. ביום שכנראה הרב החליט שהגיע הזמן, באותה שנייה כל התלמידים היו באים אליי הביתה. הייתי רואה את הרב בכל שנייה פה ברחוב. איפה שהייתי הולך הייתי רואה אותו פתאום. אני פתאום מבין, אתה מבין שהוא כנראה ראה, הגיע הזמן, זהו. זה מה שהוא אומר פה, תראה, הוא אומר, כשיש חכם גדול, שיודע ויוכל לכוון את השעה, הוא יוכל לקרב אותם דייקה כשמגיעים לתכלית הירידה, כי אזי סמוכים מאוד אליו יתברך, רק שאינו שומע כל הכרוז. אבל צריך פה את החכם. אבל על ידי דעת החכם הוא מגלה ההסתרה, ואזי שומע כל הכרוז בבחינת אורייתא מחרזת כמה היו. מדהים. כלומר, צדיק הוא יודע את הזמן, הוא יודע. יש תורה אחרת. לפעמים הצדיק מחכה לך שתהיה הכי למטה, ואז, בוא. עכשיו ברגע אחד אתה הכי קרוב. מדהים. לא ככה? מדהים, לא? כן. גם עניין של משהו, תשובה, כאילו יורד, הוא עדיין רחוק. הגיע למטה, הכי למטה, הוא הכי קרוב, אבל מה? עכשיו ניסיון קל, יש לו איזה... אבל ניסיון קל, אבל מה? מסתירים את זה ממנו. הוא לא ישמע, הוא לא ייתנו לו, ואז הצדיק הוא יודע מתי לקרוא לו. מדהים. זה גם אותו מה שלמדנו בספירת העומר, הכל עניין של המתנה. שהצדיק או החכם הוא יודע כמה זמן לחכות. כן. לפעמים כדי לחזור מישהו לתשובה צריך לחכות עד שהוא יכול לחזור. תראה, דווקא אנשים לפעמים ממש בתכלית הירידה, איך אומר שם? הירידה תכלית העלייה. כלומר, כשאתה יורה לתכלית שם למטה, אז אתה יכול לעלות עכשיו ברגע אחד. וזה החילוק, אומר רבנו, שבין עול ימים לזקן. כי מי שעדיין בבחרותו ועדיין לא הזקין בחטאיו, כמו שדיברנו, אומר פה למטה מה שאלעד קרא קודם, שרבי נתן אומר, כי עדיין הם רכים בשנים, ולא נשתרש אצלם הסברות של טעות המדמה. אבל הזקנים שכבר נשתרשו בטעותם של המדמה, קשה להשיבם מתן נקודת האמת, עד ירחמו עליהם מן השמיים. לא יאומן כי יסופר. אתה יודע, מה זה האנשים שהם עכשיו בגיל 50-60? הם כל החיים בדמיון שככה צריך לחיות. מה זה מדמה? מדמה זה אומר לך שזה דומה למשהו טוב. זה החיים. אז הם כבר בתוך זה, לך תוציא אותם משם. פעם רבנו צחק, הוא אמר לרבי נתן, אל תגיד יצר הרע, תגיד כוח המדמה. הוא צחק. אל תקרא לו יצר רע. הוא כותב באיזה מקום גם הצייר, מלשון יצר, שהוא מצייר כל מיני ציורים שבכלל לא קשורים, ואז אתה רואה משהו, בכלל היצר הרע מצייר לך את זה. בדיוק כמו אישי שלי בשבת, אומר לי, אבא, קרה לי משהו מוזר מאוד. אני אומר לו, מה קרה? אומר לי, פתחתי ספר של רבי נחמן איזה יום, אמרתי, נראה מה כתוב לי.
הוא אומר לי, יצא לי את המשל הזה שהיצר הרע הולך עם יד סגורה, ואתה רודף אחריו, רודף אחריו, רודף אחריו, בסוף הוא פותח. הוא אומר לי, אבא, אתמול עוד פעם אני פותח ספר, עוד פעם יוצא לי אותו המשל הזה. הוא אומר לי, מה זה? הוא נבהל כזה. הוא אומר לי, מה זה? אז מה אמרתי לו? אמרתי לו, הוא רומז לך שתיזהר, שיבוא לך יום אחד איזה ניסיון, תדע שזה כלום. ניסיתי להגיד, אבל הוא נבהל מזה, כאילו. או שהוא חלם, אני לא זוכר אם הוא חלם, הוא פתח ספר, לא יודע, אבל היה לו את הקטע הזה שלו. טוב שנזכרנו בזה, עכשיו אני אעיין איתו בזה עוד פעם, נראה מה. לפעמים ילד, אתה יודע, משהו, זה נשאר לו. הלאה, איפה הגעתי? 11. לא, זה קראנו למעלה, אבל... וזה תהיתי כשה עובד, היינו שתהיתי מהדרך הישרה כשה עובד הנוטה מהדרך. על כן, שימו לב איזה פירוש נפלא של רבנו. תהיתי כשה עובד, מה? על כן אני שואל מלפניך, בקש עבדיך, כי מצוותיך לא שכחתי. היינו, איזה שיר יפה יש להראל טל על זה. כשה עובד, בקש עבדיך. כי מצוותיך לא שכחתי, היינו שתמהר לבקשני, כאילו אתה אומר לקדוש ברוך הוא, תקרא לי מהר, כל זמן שאני זוכר עדיין את הכל הקריאה של התורה והמצוות, וזהו בקש עבדיך, כי מצוותיך לא שכחתי, שתמהר לבקשני תכף, כי מצוותיך לא שכחתי עדיין, ועדיין אני מכיר את כל הקריאה של המצוות שהם התורה. על כן בקשתי שתרחם עליי, לבקשני מהרה מיד כל זמן שעדיין לא שכחתי את מצוותיך. היינו שעדיין אני מכיר את כל הקריאה של התורה והמצוות. אז יוצא מפה יהודה שבאמת יש מצבים שהקדוש ברוך הוא לא קורא לך מיד. יש מצבים אולי שהקדוש ברוך הוא אפילו מתייאש מהבן אדם קצת. אז לכן הוא אומר, בקש עבדיך. הוא מבקש מהשם, תבקש אותי, תהיתי כשה עובד. תקרא לי, תעשה טובה, תקרא לי גם מהר לפני שאני שוכח לגמרי. כי כשחס ושלום האדם נזקן בחטאים, קשה מאוד לבקשו, כי כבר שכח את כל התורה והמצוות, ואינו מכיר בכל הקריאה. על כן צריך האדם לבקש מהשם יתברך, שימהר השם להחזירו אליו. כל זמן שלא שכח עדיין לגמרי את כל התורה והמצוות. וזהו מה שביקש דוד המלך עליו השלום, בקש עבדיך כי מצוותיך לא שכחתי. אני קורא למטה, קרא רבי נתן בליקוטי הלכות, כל מי שחס על נפשו יבין בעצמו כמה צריך לצעוק, תהיתי כשה עובד. יהודה, תגיד תהיתי כשה עובד. תהיתי כשה עובד בקש עבדיך. יופי. אם דוד המלך שהיה צדיק כזה צעק, תהיתי כשה עובד מכל שכן ואלף אלפי וריבי רבבות קל וחומר, כמה וכמה אנחנו צריכים לצעוק צעקות כאלה וכאלה, אולי נוכל למצוא עצמנו. הוא כתב את התורה הזה כמו... אז מה הבנת מהתורה הזאת, יהודה? צריך לחזור להיות צעיר. יפה, מה הבנת? אלעד, מה הבנת? לצעוק לשם כל הזמן, לחזור לדרך. אומר יוסף, תגיד איזה משהו. סיכום, משפט אחד. זה נשמע כמו שיר, כמו התורה הזה זה כמו לקוטי תפילות. וואו. זה נשמע ככה כאילו... הוא אמר פה בתחילת התורה שזה היה התבודדות של רבנו. רבי נחמן, כל המעלות שלו, מה אומר לשם? תהיתי כשה עובד, בקש עבדיך. אתם מכירים את אברהם בן שמחה, האמריקאי, שמסתובב פה לפעמים. הוא תמיד פוגש אותו. אברהם, מה נשמע? תהיתי כשה עובד. תהיתי כשה עובד. אולי תכלית הידיעה שלא נדע, כאילו תמיד אתה... אתה יודע, יש תהיתי בטית, וזה תהיתי בתף. תהיתי בטית זה עשיתי טעות. תהיתי בתף זה... נאבדתי. נאבדתי בדרך. יש גם באלף שכאילו, זה ראייה שהם כאילו לא...
לא, אתה מדבר על ה' אולי. הייתי מעניין, סליחה. מה? זה לא טעות בדרך עם ט'? זה לא אותו דבר? לא, כאילו נראה לי טעיתי עם ת' זה יותר, הרבה טעויות כאלה, אני כבר לא יודע בכלל, טעיתי בט' זה כאילו עשיתי איזה טעות. נראה לי טעיתי פה זה בת', דוד המלך אומר זה המשפט האחרון בק"ט. יהודה גילה לנו שזה המשפט האחרון. תביא רגע את הספר, נסתכל את הפשט. כבר הבאנו היום, סחבתי את הספרים, לפחות נשתמש בהם. איך הוא נקרא ק"ט? תימניה הפה. מה זה תימניה הפה? כל אות יש לה 8 פנים, יש לה 8 פסוקים לכל אות. אתם יודעים מה מיוחד במזמור הזה? מה יש בכל פסוק? שם השם? בכל פסוק, בק"ט, יש את התורה. מה הכוונה? כל פסוק, אני אקרא לכם עכשיו כמה פסוקים, ותראו שכל פסוק יש בו את התורה, לפעמים בשם אחר קצת. למשל, אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם, ודאי. אשרי נוצרי עדותיו, עדותיו זה התורה. אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו. גם התורה נקראת הדרך של השם, ללכת בדרכו. אתה ציווית פיקודיך, לשמור מאוד, פיקודיך. אכלה יקונו דרכי, לשמור חוקיך. אז לא אבוש בהביטי אל כל מצוותיך. אותך ביושר לבב ולומדים משפטי צדקך. את חוקיך אשמור. לכן אומרים, אדם שהוא רוצה לזכות לתורה, יגיד כל יום ק"ט. איפה שתפתח, איפה שאני אפתח, עכשיו אני אפתח באמצע, חשבו שעבדתי עליכם שקראתי באלף. בואו נראה, איפה יצא לי באמצע? סתם, בט' טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וכסף, ידיך עשוני ויכוננוני, אבינני ואלמדה מצוותיך. יראיך ירוני כי לדבריך איחלתי, ידעתי כי צדק משפטיך, הכל. ואז הפסוק האחרון, מה שלמדנו היום, טעיתי כשה עובד. שם לא נראה שיש משהו... בקשב דרך, למה? החצי השני, כי מצוותיך לא שכחתי, אל תלכלך. הכל עובד טוב. אז אומר פה, טעיתי כשה עובד, רש"י בכלל לא מפרש את הפסוק הזה, אבל המצודת דוד אומר, טעיתי כשה עובד, רצה לומר, כמו השה הזה כשהוא אבוד מן העדר, הנה זה רבנו, אינו יודע לחזור עד שיבקשו הרועה, כן טועה אני בדעתי, ולא אדע מעצמי כל תוכן כישרון הדרך, לכן בקש אתה את עבדיך, וראה את הדרך אשר ילך בה, כי לא שכחתי מצוותיך, והבא לי טהר, הלא מסעין לו מן השמיים. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר, טעיתי כשה עובד, בקש עבדיך, אז אתה בבחינת הבא לי טהר. ואז השם יעזור לך. השתבח שמו לעד. אז הקימו ברוכים. ספר כזה עם פירוש פשט של רבנו. בלי להביא את כל המאמר, רק את הפשט. מה זה טעיתי כשה עובד בקש עבדיך? יפה. אני מבקש השם יתברך שתקרא לי, תקרא לי, כי מצוותיך לא שכחתי, לפני שאני מתחיל לשכוח. ברוך ה' לעולם אמן.